הכי הכי קשה במלחמה על האמונה, זה לפני השינה. כי אז כולם נופלים לאמונה בטבע. טיפ-טיפ הוא מרגיש עייף, הוא מאמין בטבע. שהוא עייף, הוא חייב לישון, ועכשיו לפי מה שהוא מרגיש עייף, הוא חייב לישון 8 שעות, 10 שעות, הוא כבר מתכנן עצמו. אז הוא נופל לכפירה, הוא נופל לאמונה בטבע. מה הצדיקים היה להם גוף אחר? הצדיקים חיו באמונה. גם מתגבר עליהם אמונה, העייפות, הם נלחמו על האמונה. לא נפלו לאמונה בטבע, והתהזקו להאמין בראש העולם, אתה נותן חיים, אתה נותן כוח. ומנמנם בלי כוונה איזה כמה שניות, וכאילו יש שם איזה 8 שעות. אז אם יש לו אמונה בשם, גמרנו, הוא מרגיש, מרגיש ערני, גמרנו. לעולם לא כל העייפות. אבל אם הוא חי באמונה בטבע, לא נשאל לו מחשבה, מה זאת אומרת? צריך את 8 שעות, צריך את 10 שעות. לכן זה מלחמה על האמונה. המלחמה על האמונה זה לא כללי, משהו כללי, זה משהו שכל רגע בחיים.